שלום לכם, שמי שי לוי, אני הבעלים של מטווח כנר שומרון. היום אנחנו נערך מפרקים אקדח גלוק 43X. כמובן, לפני הפירוק אנחנו חייבים לעשות פריקה בצורה מסודרת. כאן במטווח אנחנו נעשה את זה בצורה בטיחותית. אתם בבית כמובן תעשו את הפריקה בצורה בטיחותית ביותר. הפירוק פה מאוד מאוד פשוט למעשה. באותה אחיזה שאני אוחז את האקדח, את הידית האחיזה, אני לוקח את האצבעות אלו ומעלה כלפי מעלה. אני פה מביא את זה למעלה ומושך ממש מעט את הצינה לאחור. שימו לב, המשיכה היא ממש מעט. יש כאן את שני הפינים האלו. שני הפינים האלו נעזר עם האצבעות ומוריד כלפי מטה. שוב, תופס ומוריד כלפי מטה. הורדתי את הפינים למטה עם האצבעות שאוחזות למעלה, דוחק קדימה. וזה שחרר את הצינה. גוף הנשק, קפיץ המחזיר, דוחק טיפה פנימה, מושך החוצה, קנה. והמחלק. ההרכבה היא למעשה באותו סדר, רק בסדר הפוך. לקחנו את המחלק, לוקחים את הקנה, משחילים פנימה, מוודאים שהוא יושב ולא משוחרר פה, מוודאים שהוא יושב וננץ. יש לנו את הקפיץ המחזיר, שימו לב, חלק אחד מעובה וחלק אחד דק. החלק המעובה נמצא כאן, חלק הדק נכנס כאן, ופה אתם תראו שיש לו כאן איזושהי מגרעת קטנה שיושבת החצי עיגול. נכנס, טיפה דוחק אותו ומתלבש. גוף הנשק, מסילות, לא מתחילים מכאן, מתחילים מהמסילות, רואים שזה יושב על שני המסילות, שתי המסילות, מושך אותו לאחור, פשוט מאוד דורך, וזה למעשה הרכבה, מוודא שאין מחסנית, פריקה מחוזרת, פירקנו. שוב הרי, למעלה, טיפה משיכה, שני הפינים, מושכים למטה, דוחקים את האצבעות, פירקנו, קפיץ המחזיר יוצא, קנה יוצא, הרכבה, קנה דבר ראשון, ננעל, קפיץ נכנס פנימה, לתוך התושבת שלו, ומורכב. גלוק 43X. תודה רבה.